אוקיי, אז בואו לא נוריד איתי את אלה. כאילו אתם יודעים, הקליפסים. אוקיי. וואו. אולי קצת נשאר שיער, אבל לא נורא. וואו, אני חייבת להסתרק. הבאתי. אוקיי. זה קצת עבד. אוקיי, עכשיו אתה מאחורה. אני פשוט אסתובב ויראה אחר. זה מאחורה. עכשיו אני הולכת לסרק קצת את המאחור. וזהו. ככה זה יצא די מוזר. חייבת להגיד. אבל לא נורא. ביי.